שלום לכולם, כאן גלי בת חורין באולפן טוב, ונמצאת איתי הפעילה הפוליטית, היועצת האסטרטגית וחברתי, סמדר הילה שמואלי. שלום לך, סמדר, ושנייה שלום אחת, גלי. קודם כל נעבור לפרסומות ואז נחזור אליך. אחרי שנה של שימוש בזי מדיקר, אני יכולה להעיד שהמכשיר הזה הפך הרבה תופעות לוואי וסימפטומים קיצוניים, מבחילות והקאות ועד כאבי שרירים לסבילים, ועזר לי להתנתק ממכשיר החמצן. גם השינה התארכה לשש שעות בממוצע שלא חוויתי שנים, והגירודים בגוף פסקו. בעיקר זה עזר לי להפסיק להיות סיעודית ולחזור לתפקד כרעיה ואימא, וזה שווה הכל. זד מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. חזרנו אליכם, ושלום לך, סמדר. סמדר, את אחד הקולות הבולטים והרמים שמדברים בגלוי על דברים שהרבה מאוד מאיתנו משתדלים להימנע מלדבר עליהם. יש לך ביקורת מאוד מאוד גדולה על הצבא. בואי נתחיל. כן, תראי, אנחנו נמצאים 4 חודשים אחרי השביעי באוקטובר, האסון הגדול ביותר שקרה למדינת ישראל. ואנחנו רואים איזשהו ניסיון להפוך בתקשורת את הטבח של השביעי באוקטובר לאירוע מז'אנר פוסט מודרני, שאולי הוא קרה ואולי הוא לא קרה, ואנחנו לא יודעים מה הנסיבות שלו, ואנחנו לא יודעים איזה כוחות פעלו, ואנחנו לא יודעים מה אמרו, ואנחנו לא יודעים מה ההתבטאויות, ואין שום דבר ברשת, ואנחנו פועלים כאילו אנחנו מונח בפנינו דף חלק, וכל אחד יכתוב עליו את הגרסה שלו לאירועים. חלקנו יגיד שזה טבח קפלן, והחלק האחר יגיד שזה טבח נתניהו, ובעצם כל הגרסאות שוות במשקלן, באיכותן, בגודלן, כולן, את כולן לכאורה טוענים אלה שחשודים באשמה באירוע, שהם יכולים בעצם לתקף אותן בהוכחות, ולא היא. עדיין אנחנו נמצאים בעולם שבו יש דמיון ובו יש מציאות. אנחנו לא מדמיינים את הכוחות שפעלו לרעה על המערכת המדינית והמערכת הצבאית בישראל, ועל הגורמים האחראים. אני לא צריכה לחכות היום לשופט עליון שיחקור במשך 3 או 4 או 5 שנים כדי שיוציא לי 1,000 עמודים של דוח שאף אחד לא יקרא. כל אזרח במדינת ישראל שעיניו פקוחות ואכפת לו מהאינטרסים הלאומיים יודע מה קרה פה. וכל מה שהולך ברשתות לעומת מה שקורה באולפנים זה איזשהו ניסיון להנדס את המציאות למה שנדמה למישהו שצריך להתאים לנו. הלו, תתעוררו, תפסיקו עם צווי איסור הפרסום, כי אלה לא צווי איסור פרסום שהם נועדו לשרת את ביטחון מדינת ישראל כפי שהיה בעבר בזמנים שבהם היינו מדינה מתוקנת. היום אלה צווי איסור פרסום שנועדו לשרת את הממסד שמרגיש שהחקירה תפגע בו. עכשיו, האירועים שעליהם אנחנו מדברים אלה מגה אירועים שמחייבים אותנו לעשות החלטות עכשיו, לא אחרי המלחמה ולא אחרי ועדת החקירה. המלחמה הזו עלולה ויכולה וכנראה תארך בשנים, תארך מספר שנים. אנחנו נלחמים את מלחמת הקיום שלנו, והיא מלחמה על פי מומחים וחוקרים לענייני צבא. מלחמה הרבה יותר קשה ממלחמת יום כיפור, או כמעט בסדר גודל של מלחמת תשח. ומי שחי לו במרכז ושומר פחות או יותר על השגרה שלו, יכול להיות שהוא פחות מבין את זה ופחות מתחבר לנרטיב הזה. אבל ישראל היום בסכנה, והיא צריכה להחליט החלטות שמשקפות את הסכנה הזו מכל הגבולות, מכל הזירות. אז יש לך מצד אחד של המפה הפוליטית, אנשים שכבר החליטו מי השם, והם באמת רוצים לעשות שינוי, הם רוצים ללכת לבחירות עכשיו. עכשיו, אני מניחה שאת מצביעה על אשמים אחרים. את יכולה לפרט? תראי, כשבראש הצבא נמצאים אנשים רבי כוח, מינויים שלא תמיד התקבלו על פי הסדר הציבורי התקין, והם מנהלים כרגע את המלחמה,
מוצאים כל היום את הנרטיבים באמצעות דובר צהל, אני מרגישה שהרוח הרעה שסערה פה בשביעי באוקטובר, היא ממשיכה לסעור, ואני מתכוונת גלי לזה שאנחנו עדיין בשביעי באוקטובר. אין לי שום ודאות לזה שמחר לא יהיה פיגוע מיקוח שיגיע מהשומרון. אין לי שום ודאות שלא יקרה מחר מה שקרה בקיבוצי העוטף, שהוא לא יקרה ביהודה ושומרון. אני מאוד מאוד מודאגת, ואני שואלת מה קורה בחלונות הגבוהים, ולמה לא נערכים השינויים המתחייבים. אנחנו לא יכולים להמשיך לנקוט באותם צעדים, באמצעות אותם גורמים, באמצעות צבא שהוא לעומתי לדרג המדיני, ולצפות לתוצאות אחרות. כי אם בשביעי באוקטובר יש פה כוחות פוליטיים, שאני תומכת בהם ומעודדת אותם, אבל הם טענו שהם לא ידעו, ואנחנו מאמינים להם, עכשיו מה שיקרה, החל כל מה שקורה משביעי באוקטובר, אי אפשר להגיד שאנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים ואנחנו מסתכלים על זה, ואני חושבת שהציבור עמום, גלי, כשאנחנו שומעים על ידיעה שהגיעה בשביעי באוקטובר בלילה, על 1,000 כרטיסי סים של טרוריסטים של הנוח'בה, שזה אומר שהם מתקרבים לגדר והם לא רוצים להיות מזוהים ככרטיסי סים עזתיים, והם רוצים שתהיה להם גישה לרשת התקשורת הישראלית, והרמטכ"ל לא מעלה את חיל האוויר, ולא מרשת את הגבול במסוקי קרב, ולא עושה את כל הפעולות המתחייבות. אז על מה אנחנו מדברים? אני רוצה תשובות לדבר הזה, אני רוצה לדעת אז מי שומר עליי היום. אנחנו קיבלנו תשובות לגבי הסימים. דובר צהל טוען שלא מדובר באלפי סימים, מדובר בכמה עשרות, אז מה? גם זה לא הכחשה. אבל עכשיו אנחנו נמצאים במצב, דרך אגב, אנחנו כולנו חיינו כאן מספיק כדי לדעת, להכיר את דוברות צה"ל, ובזמן מלחמות, בדרך כלל, האמינות היא הדבר, כאילו, אם לדובר צה"ל אין אמינות, אז בעצם הכל הלך. כאילו, אנחנו צריכים לדעת מה קורה איתנו, ובדרך כלל הקפדנו על זה. דרך אגב, החיזבאללה למד את זה מאיתנו, ובאמת למד לדווח, ופתאום אנחנו מגלים ש אולי לשכת הדוברות צה"ל משתפת פעולה עם, לא עם האמת, אלא עם בעלי אינטרסים. אז אני אומרת כזה דבר, תראי, אם צו איסור הפרסום משרת את ביטחון המדינה, אין שום בעיה, ואני מרכינה את הראש בפני האינטרס של ביטחון המדינה. אלא מה? החמאס יודע מה הוא עשה. אנחנו לא צריכים להסתיר מהאויב את הצעדים שהוא עשה, אנחנו מסתירים אותם רק מהציבור הישראלי. האויב כבר יודע אותם, אז הממשלה יודעת אותם, הצבא יודע אותם, גם האויב יודע אותם, ורק החיילים שנלחמים בתווך והציבור, האירוע השולי הזה שנקרא הציבור, הוא לא יודע את הפרטים. זאת אומרת שהצו האיסור הפרסום הוא לא לטובת ביטחון המדינה, הוא לטובת הממסד שמסתיר מהציבור ופשוט מונע מהלכים דמוקרטיים של ניקוי תוך כדי תהליך. כי הרי כל החשיפות האלה, הם בעצם יעודדו את המערכת לנקות את עצמה, וכל מה שהיא רוצה זה לא להתנקות. לא לרצות להתנקות מאירוע, מגה אירוע, מגה אסון, בסדר גודל של השביעי באוקטובר, זה אומר שאנחנו מדינה הרבה יותר חולה ממה שנדמה לנו. כי אם, אוקיי, קרה המקרה הזה, ואף אחד אולי לא התכוון לרע בסדר גודל הזה, אז מה האינטרס שלו לעבוד בזה, כדי שזה לא ישנה, כדי שזה לא יקרה שוב? זה שעזה הרוסה ואנחנו נמצאים במעמקיה, זה לא אומר שהאויב הקשה הזה של הטרור הרדיקלי האסלאמי לא יכול להרים את ראשו מגזרה אחרת. ועם האנשים האלה, הציבור, לא אני, לא סמדר שמואלי, זה לא עניין שלי, אוקיי? יש פה ציבור שמדבר כל הזמן והוא מסתכל כלפי מעלה, הוא מרים את העיניים אל האנשים שהוא הכי שמח עליהם, והציבור המום, הציבור פשוט במוכה הלם. נשאלת השאלה, מה המערכות עושות כדי לטפל בזה? את לא חושבת שאולי, ואני מעלה כאן השערה שאולי אני בעצמי לא מאמינה בה, זה שאולי חלק מההסתרות של המחדלים שקרו באותו יום, וגם לפניו וגם בהמשך, הם אולי איזה סוג של ניסיון לתקשורת אחראית,
כדי שהאויב לא ידע כמה אנחנו כמה אנחנו חסרי אונים וכמה כמה פשלות יש בצבא? אני חושבת שלא. אנחנו נמצאים ב-2024, התרגלנו לחשוב על מדינת ישראל כעל מעצמה צבאית שמוכרת טכנולוגיות לכל מדינות המערב, ועומדים אצלנו בתור כדי לקבל את הטכנולוגיות ואת האמצעים האלה. ובסופו של דבר, בלילה אחד, משכנעים אותנו שמחדל כזה יכול לקרות לנו. אני לא בנויה להחליף בהגיוני את הנרטיבים כל כך מהר. רגע אחד אתה תספר לי שאנחנו מדינה עם הצבא החזק והמוסרי בעולם, וברגע האחר אנחנו פתאום נתפסים באירוע טבח, שאת יודעת מה, אפילו בבוסניה לא היה כזה, וקרו שם דברים חמורים. אנחנו הושפלנו והוקינו באופן שאנחנו צריכים היום להוכיח שוב למזרח התיכון שאנחנו מדינה ברת הגנה, כי אחרת אין לנו קיום לאורך לשנים הבאות, ובגלל זה המלחמה קשה, ובגלל זה אפילו השמאל לא מבקש לסיים אותה, אוקיי? אז האירוע הוא אירוע שהוא חד משמעית, אירוע מסכן ברמה הקיומית, ונשאלת השאלה איזה צעדים אנחנו עושים תוך כדי תנועה, כדי להשתקם מהם, לטבוע את סמדר שמואלי על 250,000 שקל, כי היא ציטטה ציוץ של שקמה ברסלר, וואלה, אני לא חושבת שזה רעיון מהמשופרים ששמעתי עליו, כדי לתקן את חלון הרעבה של מדינת ישראל. זה א', לא יסתום לי את הפה, אוקיי? וזה לא ישכנע את בית המשפט להרשיע אותי בדיבה, כי לצטט ציוץ של אחרים אין בו דיבה. ומעבר לזה, הציבור מכיר את כל 28,000 הציוצים של שקמה ברסלר ושל חזית המחאה, ואנחנו רוצים לבחון את הקשר בין הדברים, אוקיי? והקשר הזה הוא לא מתקיים בדמיון, הוא מתקיים הלכה למעשה בעולם המציאות, משום שכל הדברים שהם דיברו עליהם, כל המסרים של המחאה, התגשמו כמעט אחד לאחד, ולפעמים בצורה הרבה יותר אסונית וטרגית. כן, זה מדהים איך שהם במשך כמה חודשים התגאו בזה שהם יצליחו לשתק את הצבא, שבכל היחידות יהיו סרבנים, שכחל האוויר לא יטוס, שמדינת ישראל תהיה עיוורת, שלנתניהו לא יהיה צבא, ואז הם מתרעמים על זה שהם מסכימים עם זה שהם הצליחו במה שהם איימו והבטיחו וקיימו. זה פשוט נכון, לא יאומן. אבל מה את חושבת? כאילו, את חושבת שמה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה להתחיל לחקור את צמרת הצבא, או לעשות חילופי גברי, פשוט אנשים שיכשילו אותנו? או שאת יודעת, כאילו, יש בדיחה כזאת שאומרת שאחד קנה רכב משומש, חזר אחרי שבוע ואומר לבעלים, אתה סידרת אותי, אתה מכרת לי רכב אחרי תאונה. אז המוכר אומר לו, מה רצית, מה אתה מעדיף, שאני אמכור לך רכב לפני תאונה? אז במידה מסוימת, כאילו, ראשי הצבא שלנו הם אולי, הם אחרי התאונה. עכשיו הם כבר יודעים, ללמדו את הלקח, או שפשוט הם, האנשים האלה לא צריכים להיות שם. אני חושבת שצריכה להיות איזושהי תחלופה, ואני דיברתי על תנועות מהסוג הזה גם בזמן המחאה. הייתי מזועזעת מזה שגלנט כשר ביטחון לא עושה צעדים כדי לקבוע חד משמעית מה הקו של הצבא בתוך האירוע של הסרבנות, ואיך הוא מגן לה צד. ואיך הוא ממגר אותה. נכון? והוא לקח צד בעד המחאה, ובעד מעטים מאוד זוכרים סובלנות. מעטים מאוד זוכרים שנתניהו על הדבר הזה, הוא פיטר אותו מהממשלה, ואז הם ממש שרפו את המדינה כדי להחזיר את גלנט. נכון. בשנים האחרונות היו הרבה אירועים מוזרים. אני לא הבנתי רגע לפני הבחירות למה יש מאבק על הזהות של הרצי הלוי, אני לא הבנתי מה זה משנה מהרמטכ"ל, אני חשבתי שצריך לתת לנתניהו שעומד לנצח בבחירות, לבחור את הרמטכ"ל הראוי בעיניו לפי סדר התקין, והיה מספיק זמן לזה. אבל הייתה שם מלחמת עולם כדי שזה יהיה הרצי הלוי, אחר כך השמאל נלחם כדי שגלנט יישאר בתפקיד שלו. לא הבנתי למה לגוש השמאל
יש עניין בזהות של הרמטכ"ל, של שר הביטחון שממנה שלטון הימין, ממשלת ימין ימין. ובסופו של דבר אני חושבת שהתשובות שקיבלנו הן תשובות שהמציאות הנכיחה, ווואלה, אנחנו חשופים ליותר מדי מציאות שאני לא חושבת שאפשר להתעלם ממנה. אילו היו מדברים באופן ברור עם הטייסים בפברואר שנה שעברה, יכול מאוד להיות שהשביעי באוקטובר היה נראה שונה לגמרי. אבל אלה הדברים שמולם אנחנו עומדים. תודה רילה שמואלי, תודה רבה לך, מילים כדורבנות. באמת הקריאה שלך היא קריאה גם חשובה וגם מאוד מאוד נדירה. ולכן אנחנו נותנים לכאן את הבמה. תודה רבה לך ותודה לצופים שהשתתפו איתנו. והמשך יום נעים, אם אפשר אחרי זה לישון בלילה. תודה רבה.